עופר מנהיים עם כדור הפתיחה, ון וויין מול סגב. התחלנו והכדור הזה נמסר אלינו, חוזר למזכירות. לא נפתח את הרבע השני אם ככה. נים מסגב עם באמת משחק נהדר, והתונה עם היכולת הזאת למסור בין היתר, כך גם לקלוע ממרחק, כך לקבל החלטות במאני טיים. מצד שני, שני גבוהים בנס ציונה, מסירה בתוך הצבע שווה לה. נס ציונה עוברת את המגרש במהירות עצומה, וגם מכיוון שוון וויין היה זה שהחטיא את הזריקה מתחת לסל, הוא לא הצליח להגיע כדי לחסות את סגף. זהו קרופורד, שתי שלשות שלו באחת הערכות, אני כבר לא זוכר איזה, מהבלטה הזאת שממנה הוא התחיל לחדור עכשיו, שלחה את המשחק הזה להערכה נוספת. כן, גם היה טופ סקורר של חולון. כן. לעומת זאת, שני משחקים לפחות מבחינת קליעה אחרונים, גם נגד הפועל תל אביב וגם ב-BCL, יותר רגועים מבחינת קליעה לקווין הרווי. אוקיי, אז הוא פתח עם 21 נקודות ומעלה בכל משחק שלו, אבל בוא נראה. אמרנו שלשות, אמרנו קרופורד, מרים את הראשונה שלו, לא קולע, מיינסי מנקה לכיוון קרביץ, שמקבל את שחר אמיר בהגנה, והוא וייטד. אול גיימס, סגל, עושה את הפעולה עם יד שמאל, זה פחות המיליה שלו. בדיוק, אין לו את יכולת הסיום הזאת, והיה לו את קרביץ פנוי בצד ימין, אז איתי סגל, אם הוא לא מפתח יותר אפשרויות, צריך לפתח את ראיית המשחק. ון וויין צריך לעשות יותר מיתרון גובה שכזה, בעומק שכזה בתוך הצבע. אחוזים נמוכים לשתיים לבן וויין, מאוד קשה להבין למה. עוד גינסרים את השלשה הראשונה של נס ציונה, הולכת החוצה מיינסי בקלות. נס ציונה פותחת טוב. דבר אחד ברור, רלן חסין רוצה להכתיב קצב משחק מהיר, הוא מבין את העייפות של חולון, הוא מבין את הסגל הקצר שלה, הוא רוצה מההתחלה שהחבש לא ירוץ. שוב קרופורד, שונה 24 הוא כבר חד ספרתי, והרווי צריך לחשוב את הבת, יש לו 3 שניות לצורך העניין, 2 שניות, חייב להרים את הזריקה, עושה זאת בזמן, לא במדויק, סגב ראשון לריבאונד, קרופורד. 2 דקות של כדורסל, ללא נקודות לצהובים, אולי זה יקרה בעוד 5 שניות, כי זה מה שנשאר להתקפה של חולון, הרווי, שוב פעם לא מדויק, עכשיו כבר רביץ משתלם. לא כבר הייתה שמירה נהדרת של קרביץ על הרווי בפוסט-אפ קודם, ועכשיו כשאני משבח אותו הוא זורק את הכדור החוצה. אבל בחולון יש קצת אנומליה גם להרווי וגם להרווי גם לאובן מויין. בעצם שני הגבוהים שלה הם יותר יעילים משלוש מאשר משתיים, ואנחנו רואים בפתיחת המשחק הזה הרבה החטאות שלהם בצבע. שחר אמיר, עוד עונה נהדרת, יש לי מספר 12 על הגב בחולון. ון וויין, יופי לאמיר, עם הזווית עם הרוח, נקודות ראשונות. יפה, לא זריקה קלה, הוא בא בתקופה גדולה, והיה צריך לעצור את המומנטום שלו. יפה מאוד. מיסגב לוחץ על וייטד. מציע התקפה על חער, רק עכשיו היא מתחילה עם הולקינס, בפוסט. לוקח החוצה את הרווי, בשביל אחד על אחד, בשביל דחיפה, בשביל הטעיה, עד שהוא נחסם. והנה מיסגב בצד השני. נקרא לקרופורד. לא קורה, מיסגב לבד. לא יכול למובילה. מה, האחוזים של מיסגב ירדו השנה כי הוא לא מקבל את הסט שוצא אלה שהוא קיבל כשג'ו רגלן שיחק על ידו. ועדיין, אתה משאיר אותו ויש לו זמן למתוע את הרגליים, זה יהיה באחוזים גבוהים. גם בצד השני רוצים שלשה, והיא נכנסת. והוא וייטד. איזשהו הטיקט שלו, הזרקות משלוש, אבל כשהוא פנוי הוא יודע להעניש, מסגר. לא, הוא גם סטריק שוטר, הייתה לו סדרת משחקים שפתאום הכדור נכנס, הסל נראה גדול והכדור נכנס. שלושים ושבעה אחוזים עונתיים מחוץ לקשת לווייטד, לא רע. אבל בארבעה המשחקים האחרונים הוא קולע 43%, על זה בדיוק דיברנו. ון וויין מכתיב, בצד השני זה 3 מול 1, זה מסתיים עם עוד טנק. ג'רום יאנסי
עול גדול על ניב פסגב בהכתבת קצב המשחק. אם נס ציונה תרוץ ככה, אני לא יודע אם חולון יכולה להחזיק את המאמן. פסגב. ון וויין חותך יפה, והשחקן הפנוי והנכון, בקרנת הפועל חולון, עומד פנוי לצלוק. יופי של שורטרול, וידיים מאוד טובות של ון וויין, זה לא כדור פשוט לקבל תוך כדי תנועה, מצא את אמיר בפינה. ואמיר, זה האיש שאתה רוצה פנוי, זה האיש שאתה רוצה שיזרוק ממרחק אם אתה הפועל חולון. 46% מחוץ לקשת שחר אמיר. בצד השני, הוטקינס מעדיף את החצי מרחק של מיינסי. מיינסי, תהיינו, פרצת! שחר אמיר נבהל קצת, מיינסי התנפל עליו, בכל מקרה. יש יותר צהובים בפוזיישן הזה עכשיו מכפולים, ובכל זאת, הנה הלך הקדימה. זה עבירה. זה לא קרה. קרופורד ובן וויין יורדים, כבר חילופים בחולון. נכנס תג'יר מקול, יחד עם חנוכי. אני מניח שככה שרף יעשה לאורך כל המשחק. לאורך כל העונה דרך אגב. הוא תמיד עושה המון חילופים בדקות הראשונות. כן, אבל גם, אתה יודע, לקצר את פרקי זמן הרצופים ששחקנים שלו נמצאים על הפרקט. בהחלט. אז הנה חנוכי, בא לפיק אנד רול, מסתובב, מסגב מעדיף את ארבי, לא יכול להרים זריקה, סגב קרוב אליו, ארבי קצת מתעקש, ויוצא לו קצר. שמירה טובה מאוד של סגב, וקודם כל הוא ידע שארבי דבר ראשון ינסה להרים שלושה, ואחר כך הראה אתלטיות. קרביץ. עוד עוזר רק היום. מיינסי, כמה שיזרוק אם הוא יכול למסור. כן, אבל מיינסי מחטיא החטאה לא אופיינית, ועכשיו ארבעה מול שלושה בצד השני. יש לו את ארבי בפינה, והכדור ברח לו. שוב ארבי, אוהב את הפוסט-אפ הזה. מיסגב אוהב את השלשות הפנויות. אופיינית מיסגב. וזאת טעות של אולקיץ, שכנראה לא מכיר את ניב מסגב מספיק. אתה, כמו שאמרתי קודם, אתה משאיר אותו לסט שוט הזה, לך תוציא את הכדור מתחת לסל. ושני הגארדים הישראלים אחראים על כל הנקודות של הפועל חולון. הנה קרביץ לשלוש. לא מדויק. לא הפורטה שלו. שחר אמיר עם חמש, ניב מסגב עם שש. זה כל ה-11 של הפועל חולון. והנה שחר אמיר יורד, וקרופורד שלקח ברידר, מה שנקרא באנגלית. שרף מחליף גרביים. תור גרב שמאל להיכנס. חסין שאומר, יש לי קצת בעיה מבחוץ, הולך יותר נמוך, מוציא את סגב ומכניס את הקינג, שאנחנו יודעים שמתאפסת לו היד, היא מאופסת. את האיש והרחוב. ג'ורג' קינג, המכונה קינג ג'ורג'. קרול, גם הוא מגיע ממשחק... מקול, סליחה, מגיע ממשחק נהדר. באתונה, חנוכי, גם הוא מגיע ממשחק נהדר באתונה. 13-9 חולוניה, 3-30 לסיום של הרבע הראשון, הנה קי, ווייטד. מקבל את חנוכי בחילוף, לוקח תנופה, כמעט דורך על תנופה וחצי. והתנופה הזאת שווה לו לים, זה פשוט כך. וחנוכי צריך להאמר, אם הוא לא מקבל עזרה, צריך להאמר ולקחת עוד צעד אחורה. כי נכון שווייטד יכול לקלוע משלוש, אבל זה הרבה יותר מסוכן כשהוא נכנס בתנופה כזאת לסל. הוא גם גר מאוד חזק בחלק הגוף העליון, קשה לעצור אותו כשהוא מגיע לתוך הצבע. מי מקבל כדור בצהוב? חנוכי. קרופורד. הזיטיישן קטן מול קינג, מצליח להסתובב על המקום ולייצר זריקה נקייה. נכון שמשהו במראה של קרופורד ובשפת הגוף שלו מזכיר את טריי סימונס, שחקן מאוד אהוב פה בחולון, אז ככה זה נראה במהלך האחרון. תכף צוף ממשה ייכנס אצל חסין, הוא על ספסל המחליפים, הוא רואה את קינג מרים את הזריקה הראשונה שלו, שם את השתיים, הולך לבונוס. אינסטנט אופנס זה מה שרוצים ממנו וזה מה שמקבלים ממנו בנס ציונה. אפרופו הגרביים, אז מסגב אאוט ואמיר אין שוב. פנטופל להיכנס.
פתח את העונה, המלך ג'ורג' נס ציונה. שנגיד שהיה אבקד ודיזנגוף, הוא נרד מהמשחקי מילים. לא נרד לעולם. לא נרד. לא נרד. תראה את זה. וואו. חתיכת אתלט. החבר מכל. חתיכת אתלט. מי השחקן המצטיין של המשחק? היכנסו לאתר ערוץ הספורט ותוכלו לזכות בפרס. אתנה משלמות את הפיד. אתנה, המרכז לקידום ספורט אנשים בישראל. קיה ספורטאז' דגמי 2024. עכשיו באולמות התצוגה. קטרפילר, הנעליים, גו בוטלי, להשיג בגלי, רשת הנעליים של ישראל. סיף של סלקום מהיר כמו... כוכבית 2031, סלקום. שלקות וחצי לסיום הרבע הראשון. פוזיישן אחד מבדיל בין הקבוצות. הולקינס ווייטד. הולקינס מוותר על שלשה בשביל חדירה. עכשיו זה האיש הפנוי לשלשה, צופן משה. זריקת חימום, אומרים אצלנו החבר'ה בגבעתיים. כן, עד שצופן משה שבמשחקים האחרונים קולע טוב, צריך לקלוע את זה, מה גם של חולון באזורות. אנחנו! עם הסבלנות, עם ההטייה, עם השתיים בפאול. עוד אחד שבעונה הזאת מרים את המספרים שלו, מרים את הביטחון שלו. אתה יודע, חנוכי, שאתה מסתכל עליו, אתה אומר, זה יכול להיות בכדורסל שלנו 4.5 כזה קלאסי, ואתה רוצה להסתכל על אחוזי הקליעה מבחוץ, אז הוא 20% מ-3, אבל הוא 67% מתחת לסל, בפני שאתם רואים את ההתמצאות הנהדרת שיש לו שם, וכשהוא מקבל כדורים, כמו זה שהוא קיבל עכשיו מיוון ויין, הוא יודע מה לעשות עם זה, שם צריך להיות אזור המחיה שלו. 10 נקודות, 5 ריבאונדים בממוצע למשחק. 5 נקודות כבר יש לו בהתמודדות הזאת. התקפה של נס ציונה, ווייטד מהרים את הזריקה הזאת מקילומטר בחוץ. לא באמת רכז משחק ווייטד. לא, סוף שעון אבל נאלץ להעיף. נדבר על למה הזמן עבר כל כך. כן. קרופוס, בפינה. חפש בפוסט ומוצא את חנוכי, אל צוף בן משה. יוצא ממנו פאול, בן משה המשיך כך. קרופורד מרים את השלשה, קרופורד, וזה פסק מן של חזים, כי השלשות נכנסות לאחור חלון ברבע הזה, וזה שווה 9 הפרש, קשה ב-12 לסוף הרבע. ושרף מחליק לחנוכי בירידה מהספסל, כי הכניסה של חנוכי עשתה את ההבדל, גם בנקודות מתחת לסל ועכשיו גם באסיסט. היכנסו למתחם ישראל חזקה, גאווה ישראלית, באתר ערוץ הספורט, ענו על החידה ותוכלו לזכות בפרס. חדש, טיטניום מולקולה, דאודורנט ספרי בניחוח אישי, טיטניום מולקולה. 7 מקומות היברידי וגם 4x4, זה הכי ניסן אקסטרי. מצטרפים לנבחרת המנצחת של העסקים, בפארק עתידים תל אביב, פארק עסקים מנצח. אני יודעת מה אתה צריך, אני תמיד כל אחד מול סתכל. לובינסקי טרייד אנד ליס. מגדל! גם בביטוח הרכב יש לנו הצעה מנצחת, מגדל. קריספי הזה, חדש, אוסם צ'יפס, קריספי ברמות הכי פריחות. פחות מארבע דקות, יותם חנוכי על המגרש, והתרומה שלו היא 5 נקודות, אסיסט יפהפה שתכף נראה אני מקווה, ומהפך לטובת חולון. גם התמצאות מתחת לסל, גם יכולת לנוע, לחתוך ולקבל את הכדור בזמן, וגם כשבאו אליו לשמירה כפולה, הזין את קרופו. מתחילים כבר רינונים סביב הנבחרת, מבחינתו, נבחרת ישראל. אפשר לפצוח ברינה ישר, למה לרנן? בדיוק. אז נועה פופלינגר, היא תרנן עכשיו, אנחנו ניצחנו לעדכון. אז תדבר אלעד חסין על ערוץ, דיברתם על זה משחק מהיר, אז גם אלעד חסין אומר דברים טובים קרו כשרצנו, ועל זה גם מדבר אלעד חסין, לשחק כמה שיותר פנימה, לשחק על המסמצ'ים בהתקפה. תודה נועה, הנה שחר אמיר.
משתמש בהרבי ונותן כדור ענק. איזה יופי שקאט על הבייסליין של ון וויין. המפתח של הקאט הזה זה התזמון. הוא יצא לדרך בדיוק ששחר אמיר היה במקום הנכון בתוך התנועה שלו. ואתה יודע, לנסות להיכנס פנימה זה טוב, רק שחולון באזורית, וכל פעם שמישהו מנס ציונה נכנס, הוא נתקל במקסימום בסך שיש בחולון להציע. חולון בדו ספרתי, גם אחרי הזריקה הזו של סגב, ועכשיו כולם צועקים לשחר אמיר, כדור אחד, אבל חנוכי מאבד. זה מה שקורה של... בדיוק. זו הטעות של חוסר תשומת הלב לשעון, ובכל זאת, הכדור הזה יישאר של נסטיון אחרי שתשאו הפוך. צועקים בחולון, יש לנו עבירות לתת, תתחילו לחלק. יש לנו שלוש כאלה בתשע שניות. רק לא לקבל עכשיו סל ולרדת ליתרון דו ספרתי, לרדת להפסקה בין הרבעים ביתרון דו ספרתי. אני אגב לא יודע, אתה יודע, יש לחולון גם סגל קצר ובעבירה שאתה נותן עכשיו רק בשביל לעצור את השעון, יכולה להיספר לך אחר כך. שחק, תשע שניות, הגנה יהיה בסדר. כן, רק ש... נס ציונה צריכה לפעול מהר, כי יודעת שיש עבירות לצאת בפר השני. ווייטד לא פועל מהר בכלל, והעבירות כבר אין פה. יש ווייטד מול פאנוויין. יש ווייטד! הנה, בלי עבירה, בלי נקודות, הכל יסתדר איך שהוא להפועל חולון. עם רבע שבו היא קולעת 24 נקודות, 3-5 לקחה ולספק את הספורה בליגה ההיא. הליגה שלנו, 11 הפרש. ועבירה מהירה של אמיר על קינג. נועה פופלינגר, עדכון בין הרבעים, נועה. אז אופר אמר ריכוז, זה מה שאומר אלעד חסין. אנחנו לא מרוכזים ולא משחקים נכון בהתקפה. בוא לא נכריח חומר ללכת כמה שיותר פנימה, כמו שראינו בפוזיישן הזה. עבירות חכמות, ספייסינג, וכאמור, כמה שיותר פנימה. ושוב אומר, שרצנו קרו דברים טובים. תודה נועה, בינתיים נחסם שם קרביץ על ידי מקול שכבר עד קדימה יש לו את הרבי בתוך הצבע, את ון וויין חותך, מקבל נגיעה שם של מיינסי. היה ניסיון למסירה יפה של מקול, אבל האמת היא שאתלט כמוהו כשהוא מגיע ככה במגרש הפתוח צריך לקחת את הכדור לסל, זה... מעט שחקנים בליגה יכולים לעצור אותו באחד על אחד שהוא בא בתנופה. חפש נקודות ראשונות הרבי, שחקן של למעלה מ-20 נקודות מאז שהגיע לחולון. ון וויין רוצה בפינה את שחר אמיר שמשתלט בקושי על הכדור. מה זה חשוב? אתה סטריק שוטר, אתה סטריק שוטר. ארבעה אסיסטים כבר יש לוון וויין. המשחק של חולון עובר דרכו, הוא גם מזין גבוהים, גם עכשיו ופעם שנייה מוצא שחקן לשלשה. שלשה בדרגת קושי גבוהה. והנה מיינסי לקינג, יופי של הטייה, כמה שהוא טכני שם בתוך הצבע. 27-15 חולון, הנה מקול. פיקן רול עם ון וויין, הוא בתוך הצבע, מסתבך קצת כשהוא מתן חנוכי. עלה לאוויר ואמר, אני אחליט באוויר, מה לעשות? הרבי! ידע שהוא זורק עוד לפני שהוא קיבל את הכדור, והוא לא מוצא את הטבעת. בצד השני, ווייטד, עם החדירה, ווייטד מוציא לצוף בן משה. אמרנו, הזריקה הראשונה את החימום. השנייה זה כבר בודם, כמו שאומרים. יכול לזרוק עוד זריקה לפני המשחק, ולהתחיל... לא עובד ככה. אתה בלטה, תוצאה אחרת. יורד לו הפרש לחד ספרתי. הנה מקול, שחר אמיר. חסימה עם העקוז של חנוכי, והשופטים מזהים אופנסיב. בן משה יחד עם קרביץ מיינסי קינג ווייטד שעוד לא ירד לנוח. זו החמישייה של חסין שמחפשת עכשיו נקודות. אולי דרך הפיק אנד רול של קרביץ את מיינסי שמשתלט על הכדור בצבע כמעט מועד, אבל בכל זאת משתלט איכשהו על הכדור. עכשיו הוא תקוע, מוסר לתוך היער והלך לכדור. יופי חולוניה מבחינת בערך עתימת הצבע. ארבע פעמים נס ציונה איבדה בהתקפה הזאת, כי חולון הגיבה נהדר. זה התחיל בחילוף משולש של הפיק אנד רול, אחר כך יציאה טובה לכל שחקן עם הכדור. הגנה נהדרת. הנה מקול, שתי דקות בתוך הרבע השני, מרגיש בנוח עם זריקה ממרחק שכזה כשהכדור הולך החוצה. תכף ניביס גב ייכנס אצל הצהובים. ווייטד
שם הוא כבר לא מוסר לאף אחד, ולא עושה נקודות, בן משה. הייתה נגיעה. הייתה נגיעה ברשת, השאלה אם השופטים החליטו שזה משפיע על המהלך או לא, תסתכלו על זה. אלעד חסין אומר, אינטרפירנס, כן. כן, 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 כן. יש קייס. יש קייס. רק סל, קייס יש. כמה, כמו שלוש קרנות פנדל, כמה קייסים זה סל? בן משה, העונה שלו... קומסי קומסה, מה שנקרא, משחקים טובים לצד משחקים שהוא לא ממש פקטור בהם. צריך להוסיף ממדים צוף בן משה, זה שהוא יודע לקלוע משלוש אנחנו יודעים, כדי להשלים את המימד, את הערך שלו כשחקן, אנחנו צריכים לראות עוד דברים. מאמן לו דליה בתוך הצבע, והוא צריך לקום מהפרקט מהר, כי לציונה מזהה את צוף בן משה, שתולש, שחודר, שמשאיר למי-אנסי, והנה ההפרש, שהיה כבר דו ספרתי, יורד לו לחמש בלבד, ונס ציונה מרוצים, וחלון הרבה פחות. דיברתי על ממדים של בן משה, אז קודם ראינו הגנה יוצאת מהכלל על חנוכי, ואז חדירה ומסירה, זה בדיוק מה שמריץ את נס ציונה לריצה הקטנה הזו. אם הוא יעשה אני לא מאמינה. הוא עושה את זה. התמודד ראשון, בוא אליי. התמודד שלישי. האם יהיה לנו פה דאבל? רביעי, קדימה. חמישי. אם יהיה לנו עוד אחד? יום, שישי. רגע, בן מסת, מה אתה עושה פה? איי, איי, איי. מה אתה עושה פה? לקחת לו את התור. בן מסת, מה, זה לא היה טוב. הפסדת. התמודד, בוא אליי. מי זכה? אתה זכית, מה יש לך להגיד? זהו, קלה. הוא קלה, יפה. מי השחקן המצטיין של המשחק? תיכנסו לאתר ערוץ הספורט ותוכלו לזכות בפרס. אם זה השעון שלך, זאת הוודקה שלך. Legend of Kremlin, create your own legend. שתזכו לי שלשות, הטבעות רכות, רשתות גזורות. איך צעדים, נפלנו על שופט ימוסי. הגיע הזמן לחילוף? נבחרת הכוכבים של כל מוביל טריידין מחכה לכם. מבצעים משתלמים באפליקציה ג'אודלק. שווה עצירה. עכשיו באפליקציה. זה הסל שאליו נכנסו, לא נכנסו מספיק שלשות, אבל כשאתה מדבר על אוהדים שבאים מנטלית מוכנים לאירוע. לגמרי, והם את החימום שלהם עשו קודם. בדיוק. חמש הפרש. עצמת לו קצת המשחק בדקות האחרונות, איך חולון יוצא מפסק הזמן, עם ניב משגב. חנוכי. אוהבים את המיסמץ' הזה מול בן משה, שמיד עושה את הפאול ומודה. בן משה, סטיון העבורה, מי שלך? ציונה בצבע שולטת, 9-3. היתרון של חולון בזכות האחוזים מחוץ לקשת וכמות השלשות שנכנסו. הנה מקול. הנה מסגב. הנה קרופורד, אפרופו שלשות. שעכשיו פנויה ותרגיל נהדר. הכל מתחיל מהיכולת האתלטית של מקול. כשהוא חודר על הסל, זה הייתה חדירה מסוכנת כי הוא תקע את עצמו שם מתחת ללוח. אבל ברגע שההגנה לא הצליחה לאסוף את הכדור, שתי מסירות ושלושה חופשית. וייטד אוהב את האולם הזה, אנחנו נדבר על זה אחר כך. קין, מחזיר לו עכשיו. וייטד, סייד סטיפ, בחוץ. ריבאונד, רבי צוחה בו, לא דורך על הקו, למרות ששרפי אומר, ראיתי פה איזשהו... איזושהי בוען בורחת. עדיין, זה כבר ארבע שניות להתקפה. של קרביץ, אז הוא מרים ומחתיף. הנה מסגר.
רואה מצד ימין את קרופורד, מצד שמאל את מקול, שחודר, שרוצה את חנוכי בפינה. השלשות מהפינה של חולון. מחזיר אותה ב... 40 שניות. אתה הפרש לדו ספרתי. קריס ג'ונסון שיחק פה כמה שנים. כולם למדו את הסיפור של הפינה. 3-3-2-2. 6-0-2 להפסקה. היכנסו למתחם ישראל חזקה, גאווה ישראלית, באתר ערוץ הספורט, ענו על החידה ותוכלו לזכות בפרס. Footlocker, the heart of sneakers. טויוטה BZ4X, 100% חשמלי, 100% טויוטה. יש! מי אמר ניצחון? אני! מי שלח? אתה. כי אם לא תשלח... איך תיקח? קיה סלטוס, דגמי 2024. עכשיו באולמות התצוגה. הצטרפו לליגת הכוכבים, משחק הפנטזי החדש של ליגת ווינרסל. מוכנים? היקון אלדן. רכבים החל מ-25,000 שקלים עם 3 שנות אחריות. אלדן. מה קפיצת המדרגה שיותם חנוכי עושה תחתיך בהפועל חולון העונה? לא רק תחתה, יש עוד אנשים, הרבה מזה זה גם גוני שעובד איתו גם כמה שנים לפני זה ומכירים. הוא נהיה שחקן, מטרה בצבע, כל חילוף אנחנו מאנישים דרכו בפנים, נותן, עוזר לנו מאוד בהגנה. ומשחק, כמו שאמרתי בהתחלה, wall out, call position, וזה הדבר הכי חשוב בכולה. השלשה הזאת של יותם חנוכי שמה את חולון על 7-10 מ-3. אז חולון אצלה שלשות זה הבדל גדול בין ניצחונות לבין הפסדים, אבל כשהפער בשלשות הוא 7-2 לטובת חולון באחוזים כאלה, נסיונה לא תצליח להישאר צמודה במשחק הזה. שלושה שחקנים בחולון עם 8 כל אחד. שלושת הישראלים בכלל. לא, שני ישראלים בקופר. הנה ישראלי, זהו קרביץ. לא מקבל את החסימה מישראלי סגב. עכשיו צריך לזרוק. הולקינס מרים! הולקינס! לא מאמין לך. הכיף שלו נגע בקו החצי. מה זה חשוב? לכן נפסל הארבע שהיה צריך להיות לסל הזה. ממש. שלושה שלישית בסך הכל של... אבל הולקינס היה האיש החסר עד עכשיו. גם בניהול המשחק, גם בכלייה. הוא צריך להתחיל להיכנס. סוף שעון, גם להתקפה של חולון. קרופורד מול קרביץ. קרופורד, צריך לזרוק, נגמר השעון, אבל הוא מקוסח בדרך. מקוסח בדרך על הבאזר של ה-24. הבאה ראשונה של נס ציונה ברבע הזה באה אחרי 5 דקות. וזה לא עושה את רד חסין מאושר, כי בחמש דקות האלה הוא חטף. קיבל לקבל כדור, חנוכי, נסגר. מול מייסי. עכשיו הולכים לחנוכי על קרביץ, וקרביץ עושה עבירה שלישית, קבוצתית. שנייה עשויה. וביותרת, אתה יודע, חנוכי נמצא רחוק מהסל, הוא יצטרך, אם הוא רוצה להגיע לסל, הוא יצטרך לשים את הכדור על הרצפה. לפעמים יש איזו אגרסיביות מיותרת שסתם עולה לך בעבירות. חייבתי שתקעות להפסקה, כדור תל וקול. עם הסבסוב, עם הזריקה הקשה, הכריח. הולקינס בצד השני, כבר בתוך הסל, אבל גם הוא הכריח. למה הוא התכוון? לא ברור. בצד השני רואה משגב את הרבי חותך, אבל הולך למקול בקרוב. מול קרביץ, אין לו איזשהו יתרון גודל או פיזיות, אבל צעד ראשון מהיר, זה אנחנו יודעים שיש לו, וגם הוא... פשוט משתולל, מכריח, ושם בסך. מה שנקרא לא הגיע לו. כן, כן. וחולון קצת נופלת בפח של הפוסט-אפים האלה על השחקנים הישראלים, על צוף בן משה ועל קרביץ, שעומדים בסך הכל בפוסט-אפ היטב. יש לחולון יתרונות אחרים שהיא לא מנצלת אותם, כי פעם אחרי פעם היא הולכת לאותו פוסט-אפ. אמיר ווואנוויי נכנסים מכל, וחנוכי מקבלים תשואות בירידתם לספסל. הרבה בזכות שלשות, שתי קבוצות לקחו 10 זריקות מחוץ לקשת. כן. אחת קלה 7, שזה 70%, אחת קלה 3, שזה 30%. עשינו לכם את זה קל מתמטי. יחד 50%, אתה אומר. רק איכשהו מהצד של חולון זה נראה יותר טוב. כן. לכן...
לכן ההפרש עומד על 8. עד השלשה הזאת של צוף בן משה. אוקיי, 11 שלשות במחצית, זה גם לא משהו שרואים כל יום, ויש עוד 4 דקות לשחק במחצית הזו. נשגב. קרופורד רוצה להחזיר בשלשה, אין לו. הולקינס. תראה כמה השלשה הזו עם הפוקס, עם הרגל בחצי, נותנת תחושות טובות לחבר'ה בכחול להמשיך לזרוק. בן משה, מה שלא הולך ממרחק, ילך אולי מן הקו. יופי של מהלך של איתי סגב, לא רק הריבאונד שהוא לקח, אלא היה ער לחיתוך של בן משה. מי השחקן המצטיין של המשחק? היכנסו לאתר ערוץ הספורט ותוכלו לזכות בפרס. אם זה השעון שלך, זאת הוודקה שלך. Legend of Kremlin, create your own legend. שתזכו לי שלשות, הטבעות רכות, רשתות גזורות. איך צעדים? נפלנו על שופט יבוסי. הגיע הזמן לחילוף? נבחרת הכוכבים של כל מוביל טריידין מחכה לכם. מבצעים משתלמים באפליקציה ג'אודלק. שווה הצירה. עכשיו באפליקציה. נהיה פה משחק, רק 3 הפרש, חולון כבר הייתה בדו ספרתי, צוף בן משה, כבר עובר את ממוצע הנקודות העונתי שלו, המשחק הזה עוד צעיר, בן ויין, הרבי, בכל זאת מרים שלשה, פול אצלו בכוח, בלחץ, ולא מדויק בעיקר. בן משה, מרגיש בנוח, בשביל להיכנס, פנימה יורו סטפ, קשה מדי, נשגב. בנגוין בצד ימין, אמיר בצד שמאל, מה עושה שחר? נותן את זה להרבי. משגב. בנגוין. שומעים פה את הצרכות של אלעד חסין לידינו, פרס דה בול, פרס דה בול. בנגוין מרים את הזריקה עם יד בפנים, לא טוב, הרבי היה קצת אדיש בניסיון הזה לקחת כדור חוזר, אבל זה נשאר חולוני. עכשיו הרבי כבר בתוך הצבע, וככה עושים את זה נכון. כן, כי הוא הצליח לקבל את הכדור על הכתף הנכונה או הלא נכונה של בן משה. ברגע שהוא הסתובב, הוא כבר היה בתוך הסל. נקודות ראשונות לקווין הרבי אחרי 5 החטאות, 5 להפרש. 2-2-2, נשים רבע מספר 2 הכדור אצל וייטהד. חצית ראשונה רגועה יחסית שלו, אז הוא שומע אותי. חודר, אבל נחסם על ידי ונגוין. משגב רץ קדימה, יש לו את אמיר בצד שמאל. הרבי מגיע כטריילר, עוצר. זה האיש הפנוי, תרשום! רשם? תרשום אאוט מוזר. אבל הקהל אוהב את זה, ושפי אוהב את זה, ושחר אמיר לא יחטיא עוד הרבה כאלה. הנה קהל פייט שנועה דיברה עליו בתחילת המשחק. אבל נס ציונה מסתכלת, והולקינס, חוץ מהשלשה הזאת מהחצי, לא עשה פשוט כלום. ווייטד גם כן רגוע, ומיינסי רגוע. ועם כל זה, אם היא תרד בהפרש כזה להפסקה, אז תהיה לה תקווה, אבל בתנאי שכל החבר'ה האלה מתחילים להתעורר. אז פייט נכנס, נעליים אדומות, שדור ביד עכשיו, יחד עם קין. עדיין לא יודעים זריקה ממרחק קין, שזה די הטיקט שלו. עכשיו מעדיף פוסטה פלמיר, נתקע בשלושה צהובים, פייט, הנה השלשה שדיברנו עליה, אחרי הזמן, אחרי הזמן. אבל ראינו את הידית. אבל אתה לא רואה ניהול משחק בנס ציונה, זאת אומרת, שחקנים מאלתרים, בגלל זה גם עכשיו זה היה אחרי 24. קינג אילטר ופייט אילטר, והמסירה לקינג מגיעה בסוף בקצה, אתה לא רואה משהו שהוא, יש לו איזו התפתחות מתוכננת מראש. קו החצי להפסקה. הופה! עבירה האחרונה לתת, נס ציונה נותן את זה אלפר, שסתם. אוקיי, סוחר. להולקינס כבר עם 3 עבירות, יש לו עבירות כמספר נקודותיו, זה אף פעם לא טוב. זה נכון. אנחנו בהפסקה עם ענייני יורוליג, מכבי תל אביב וז'לגיריס שיחקו אתמול. יש עוד משחק בליגת ווינר היום שישוחק באולם בגין באילת. קבוצה מקומית מול הפועל תל אביב, מוליכת הטבלה.
גם ניגע קצת בענייני יום האישה הבינלאומי. כל זאת בעוד דקה 25 של כדורסל והחל הטוטו ון ווין. שתי זריקות מרוויח. מי השחקן המצטיין של המשחק? היכנסו לאתר ערוץ הספורט ותוכלו לזכות בפרס. דלתות פנים מעוצבות. רק רב בריח. עכשיו בסניפים ובאתר. גם בימים אלו אנחנו כאן בשבילכם עם משלוחים מהיום למחר. שופרסל אונליין. הגיע הזמן לחילוף? נבחרת הכוכבים של כל מוביל טריידים מחכה לכם. מתלבטים מה להזמין למחצית? המסעדות הכי שוות מחכות לכם עכשיו באפליקציה טנביס. פוזשנים עדיין, אחרי זריקה אחת מוצלחת של ון ווין מהקו, דקה ורבע להפסקה. רביץ' בית חפש את ניינסי על האותיות, לא יכול לתת לו את הכדור. עכשיו זה סוף שעון, רביץ' עם טורים, ניינסי חייב לזרוק, עושה זאת בזמן. מנזיל, מנזיל מקול, אמיר, יחד עם חנוכי, קרופורט ופן ווין. זו החמישייה עכשיו של שרס. אמיר, פנימה לחנוכי. עם הסיבוב, שניים עליו, ובכל זאת עולה לסל. והכדור הזה מהרגל של מייסי יישאר צהוב. פייט של ון ווין מרוויח את הכדור הזה לחולון, אבל גם היא נראית עם פחות אנרגיות לקראת סיום המחצית הזו. פסק זמן. 36 שניות להפסקה. תל אביב, ירושלים, ראש בראש. ראשון לפנתיאון בערוץ הספורט. בתשע ורבע, האלופה מתל אביב ממחזיקת הגביע מירושלים בקלאסיקו של הכדורסל הישראלי. לפנתיאון. ראשון לפנתיאון, תשע ורבע. שידור ישיר בערוץ הספורט של ישראל. יפה, אנחנו עם עוד פוזיישן אחד לכל קבוצה. הראשון יהיה של חולון. יש פה כ-2,300 צופים, חצי אולם. מקבל מספר מדויק בהמשך. שרואים עד עכשיו כדורסל מוזר, רבע ראשון יחסית התקפי מאוד של הפועל חולון. רבע שני יותר טוב של נס ציונה. כן, כדורסל של עליות וירידות, אתה רואה גם דברים יפים, אבל גם לפעמים דיברנו על חוסר ריכוז של נס ציונה ברבע הראשון, יש קצת עייפות של חולון בסוף הרבע השני, שתי הקבוצות מרגישות שהעסק פתוח. זריקה מהירה צריכה להיות כאן, כי יש 4 שניות ושלוש עשיריות לפוזיישן הזה, או במילים אחרות יהיה פה 2 for 1 צהוב. מה הם עושים עם ה-2 for 1? מאבדים את ה-1 הראשון. ולבחור הזה שיש היום יום הולדת, הוא בן 29, וזה ה-Whitehead, יש סל שמוריד את ההפרש ל-2. אפילו עם שנייה הבדל בין השעונים, מה אתה יודע? במקום שיהיה הפוך. בכל, מוריד שעון, מול קינג. אמיר חוסם, שם מכל מול בן משה, שחר אמיר, לא זורק, כן חודר, מגיע ללאפ, איזה יופי של מחצית לשחר אמיר. זריקה נזרקת בזמן, על יד אחת, רגל אחת, וזו מסתיימת, המחצית הראשונה עם 38 חולון, 34... אם דיברנו על זרים שלא נתנו את התפוקה המצופה בצד של נס ציונה, אז הבולט בהקשר הזה בחולון, קווין הרווי, עם 2 נקודות בלבד. כן, באמת. אבל הוא פותח בחמישייה של שרף, יחד עם משגב, חנוכי, קרופורד ואמיר. אז הנה משגב, ג'אמפ שוט, זולג החוצה.
שכן מי ששומר עליו זה איתי סגי והרדי מושך אותו החוצה, זה אומר שנס ציונה צריך לחפות על זה בריבאונד ההגנה שלה. וייטד הולקינס גרביץ ניין סינואל יפה את קרופורד שעושה עליו עבירה. יש סער או אין סער? נותנים או לא? התחושה היא שמגיע לו פוינט וואן, כן. כן. כן, כן. גיא שמואלי מאשר. הייתה פה חתיכת עבירה, מה זה אומר על הפיזיות של יאנסי. ואתה יודע מה, יש גם רגליים לטענתו של עד חסין שהולכת להיבדק עכשיו לגבי בלתי. באמת. זה שקרופורד בא במטרה לעשות עבירה. אנחנו בודקים עם עבירה בלתי ספורטיבי או רגילה. הבדיקה היא רגילה, אבל מי לקח את הצ'אנס? מאמן, אלעד. עבירה רגילה על המגרש. הוא טוען כאילו תפיסה מאחורה בלי ניסיון להגיע לכדור. איזשהו יד ימין הולכת פה לכדור, לא? אה, שמע. יש לו, הוא מוסיף את היד השנייה גם, מחבק אותו מאחורה. טוב. חיבוק, אין ניסיון להגיע לכדור. אין ניסיון ממשי להגיע לכדור. כן. אין ניסיון להגיע לכדור. בלתי, בלתי. למרות שהידיים לכיוון לכדור, אבל זה לא ניסיון לגיטימי לכדור. אז יש לנו אישור של הסל, הרבה בלתי ספורטיבית לקרופורד. כן. וזריקה אחת. כן, אני חושב שהיד השמאלית... היה סל, אני מגיש אחד, היא מכישה את הרצון האמיתי של קרופורד, זה פשוט למנוע מיאנסי לעלות את הסל. צריך להגיד, על בלתי סוגיית הכוונה היא לא חשובה פה, אבל היה פה הצירוף של כל הדברים עם החיבוק הזה מאחורה. בדיוק. לא מותיר מקום לספק, וזה אומר מבחינת נס ציונה, אפשרות אפילו לשלוש נקודות פלוס כדור. ג'רום יאנסי, קפטן של נס ציונה, 13 נקודות על 6 ריבאונדים בממוצע למשחק, מקו העונשין הוא 76% דייק בזריקה שלו, ונס ציונה, שעושה פה נקודות, היא טובים כאן. בתוך הדקה הראשונה של המחצית השנייה, סגב, הולקינס, לסגב, אחרי הזמן, אחרי הזמן לדעתי, אחרי הזמן, כן. אין סל. שני שופטים שרקו מיד אחרי הזמן, שמואלי לא היה נעול, אבל יישר קו. שימו לב ללדים, מתי הם נדלקים. נדלקים, והכדור אצל סגב. ואין סל. חצי מההתקפה הלכה של חולון, אז הולכים להרבי, עם הפוסטה. עם ההטעיה, עם הבאם, עם הנקודות, יודע את המלאכה. הייתה יציאה אגרסיבית של סגל, כי היה נדמה שמשגב הולך לאבד את הכדור. אבל מהרגע שהרבי קיבל את הכדור על קרביץ, למרות שקרביץ עשה כל מה שהוא יכול, היתרון היה גדול מדי. איזה הווייטד? קבל את חנוכי בחילוף. המון זמן מבוזבז בהתקפות של נס ציונה. הנה חנוכי פנוי בנבדל, אבל שחר אמיר לא רואה אותו. אומר לו, לך שחק את הפוסטאפ. אז הנה הוא משחק את הפוסטאפ. על וייטד. לוקח את הזמן. מגיע קרוב לטבעת, שתי הטעיות, מוצא את הזווית עם הלוח. כמה הסבלנות משתלמת פה, נהדר. משחק מצוין ליותם חנוכי, הוא בדאבל פיגר. כך גם שחר אמיר בקבוצה שלו. שניהם עם 10. יאנסי. עבירה של משגב על פי שמואלי. וייטד לא מספיק גדול. בעיקר כמו שאתה אמרת, זה סבלנות. הרבה פעמים במהלכים האלה זה רק לא לאבד את הראש ואת הכדור ואתה תגיע לאן שאתה רוצה. קרביץ, סוף סוף נקודות לקרביץ, החליט שמה שלא הולך לו ממרחק, ילך לו יותר טוב בתוך הצבע. בצדק. משגב. קרופורד. משגב! אין פה קונטיניואשן, ושפי אומר, מה? היה פה אקט אוף שוטינג. זה
תן לי, רק תפשו אותי. בוא נראה. אז בוא נראה. לא, אין פה. אם שרקו על המגע הראשון, אז ממש לא. וגם המגע השני היה כבר, לפחות על פי תחושת השופטים, מוקדם מספיק בשביל כדור מן הצד. הרבי. נסגר. הנוכרי עושה לו שם את התעלה, הרבי עושה את החדירה, סגב שם את הגוף. סגב מוצא את עצמו במשחק הזה, שומר הרבה מאוד על הפרימטר. יוצא החוצה עם הרבי, יוצא החוצה בחילופים. לא מקום סופר נוח, הוא יחסית לגבוה כמובן, אתלט מצוין עם עבודת רגליים טובה. לא מקום כל כך נוח. שמונה להתקפה של חולון. מסגב, שש להתקפה של חולון. מסגב, ארבע להתקפה של חולון. חנוכי, סוף שעון. נחזם על הבאזר. הנה וייטד, הולקינס. יופי לסגב. ככה רצים את המתפרצת. כן, וזה מה שחסים רוצה. בשתי הקבוצות נכנסים מאוד מאוחר להתקפה המסודרת. לא משאירים הרבה זמן על השעון. מסגב. ניב מסגב. למה לא? מטר וחצי מחוץ לקשת, מוכיח טווח לסיוט כאן. יופי שמספרים לניב מסגב, 3-3-3. 9 נקודות. עזיר את היתרון ל-4, ועכשיו הרבי קורא בקלות את המסירה הלא אחראית של הולקינס. שוב מסגב. הולקינס עכשיו כבר יוצא אליו קדימה, ובוא ורק תוקף. חנוכי. כן, פשוט איבד שיווי משקל. הוא ניסה להיכנס שם לעמדה ומעד אחורה. מילה על וייטד שסופק פה את העבירה הזאת, מעבר לזה שיש לו יום הולדת היום, זו הפעם הראשונה שלו בהיכל הטוטו, אז שר ניצחון שלו במדי בשקטש בפליי אין של הצ'מפיונס ליג לפני שנתיים. אוקיי. אז אוקיי. סופק פה את האופנסי והכדור יהיה של הקבוצה שלו, שמשום מפסק הזמן. כנסו למתחם ישראל חזקה, גאווה ישראלית, באתר ערוץ הספורט, ענו על החידה ותוכלו לזכות בפרס. הלוואה? קודם כל פועלים. קחו הלוואה דיגיטלית בפועלים והכסף אצלכם בתוך דקות. פירס ברוסנן. הסוכן, רק בקולנוע. אני יודעת מה אתה צריך, אני תמיד כל האדמור מסתכל! לובינסקי טרייד אנד ליס. עד 45% הנחה בביטוח המקיף לרכב. חפשו הפניקס סמארט בגוגל. חדש, טיטניום מולקולה. דאודורן ספרי בניחוח אישי. טיטניום מולקולה. שש דקות, 10 שניות לסיום הרבע. נשארת בעניינים לגמרי, נס ציונה, גם בפתיחת המחצית השנייה. ומקווה שכמו שקרה במחצית הראשונה, הרבע הזוגי יהיה לטובתה בגלל יתרון באנרגיה. כרגע בעיניי סימני השאלה הם דווקא בצד של חולון. היא, כמו שאמרתי קודם, נכנסת מאוחר להתקפות, לא מצליחה להפיל את הרבי. נשארת במשחק בגלל הברקות, בעיקר של ניב מסגב. הולקינס, יופי לסגב, כדרור אחד, אבל אין לו את הזווית, מצא את עצמו מאחורי הלוח. חולון יוצאת קדימה, חכה לחנוכי שיצטרף. הרבי מחכה לשחר אמיר. זהו בעל הבית של חולון, קוראים לו ניב מסגב, עושה סדר, ימינה שמאל השחקנים, הרבי הולך ימינה, מקבל את הכדור. מסגב פנוי, אבל הרבי רוצה לבד, אין לו. לא הבנתי למה הוא לא נתן את הכדור למי שצריך, אז הנה הכדור מגיע למסגב, דווקא ממייצי. מה רע? זה אסיסט? זה לחלוטין, וזה הידיעה הישנה, לפעמים אל תציל את הכדור אם אתה לא יודע לאן הוא יגיע, בטח מתחת לסל שלך. אבל איזה איום נהיה ניב מסגב מחוץ לקשת, יש לו 4-4 היום. איך הכדור הזה לא נחשב סל? זה לא סל? אני לא יודע, מה שאני כן יודע ששחר אמיר לא קיבל את הכדור. בוא נעיף מבט יחד איתכם על מה שקרה כאן. תחושה הייתה שעליה פה כחול שווה סל.
תכף נראה את זה, בינתיים, הרבי, אולי עכשיו. לא, עכשיו זה כבר, אתה יודע, זה שלא הולך, כי עכשיו באמת הייתה זריקה שהוא היה חייב לקחת. שמע, איזה יום נוראי להרבי, כן. מכל הטבחים. בצד השני בלגן. הרבי על 2.8 מהשדה, בוא נראה את זה. זה איתי סגב. זאת אומרת, אבל הייתה צריכה להיות פה הפרה, אבל הפרה של סגב. היה מוזר. תשע משמונה עשרה מחוץ לקשת, הפועל חולון. קל לחשב את האחוזים. כמעט חצי מהן שייכות לאיש הזה. הרבי. עוד זריקה קשה. עוד זריקה קשה מדי. הוא עסוק עם עצמו, ואני חושב ששרף צריך להרגיע אותו. הוא בהזדמנות זו להתחיל לשחק על האיש שנכנס עכשיו לחולון, מכל, כל עוד מכל. בוודאי כשהוא בא תרים מהספסל, אני לא רואה מי בנס ציונה עוצר אותו במהלכים האתלטיים שלו. עשר זריקות לקח הרבי, מתוכם לדעתי זה שמונה קשות. כן. אז הוא יורד לספסל, בנווין במקומו. איזו הסתבכות שם של וייטד ואולקיץ, אחרי שהכתים ממילימטר, הולך שני מילימטר אחורה בשביל גם לשחות פאול. ואתה יודע, לפעמים עייפות או חוסר ריכוז באים לידי ביטוי גם בדברים האלה, בזה של חולון, בסופו של דבר אחרי שתי שטויות של נס ציונה, לא אוסף את הכדור. מה קרה? הלאה. אוקיי? קצת טרשטוק לא הפריע אף פעם לאף אחד. כל עוד זה קצת. אולקינס יכול להשלים שלוש במהלך הזה, ושוב לקרב את נס ציונה לעניינים. רק ארבע זה ההפרש. 4-0-4 לסיום הרבע השלישי, הכדור יוצא משגב מול צוף בן משה שנכנס. עוד אחד שכבר תרם שתי שלשות היום. לכל. עבירה של קינג, שם עליו שתי ידיים. עבירה שלישית קבוצתית לנס ציונה, לחולון כבר אין פאולים לתת. נס ציונה מתחילה את ההגנה שלה באזורית, בין השאר כדי להגן על אולקינס עם שלוש העבירות שלו. ואם מכל ימצא את עצמו מולו, הוא צריך לחדור עליו ולנסות להסתיר להוציא ממנו את הרביעי. נסגר. חנוכי פנוי לשלושה, מרים אותה שמאלה מדי, הריבאונד של מכל. נמצא לבד מול כל היער הכחול הזה ומאבד. וייטד עכשיו, צופן משה מימין, וייטד נכנס, ראש בקיר, בלי נקודות, בלי שום דבר, עם שחר אמיר על הכדור החוזר. נסגר. זה תקוע. מקבל את החסימה מחנוכי, עבירת מגן. היה שם מאבק בין חנוכי למיינסי על מיקום. אבל בעודם נאבקים, הם גררו אחד את השני והוציאו אחד את השני מהתמונה. משגב ניצל את זה כדי לחדור לסק. אהבתי שבן משה בא למאנהיים ואומר לו, וואט? באנגלית. זה שפה ששופטים מבינים. על מה שרקת. בכל. משתמש בחנוכי. ולהסתבך, ועל רגל אחת לייצר שתיים. לא, הוא קיבל את אולקינס במצ'אפ, זה מה שאמרתי קודם. אחרי שהוא עושה את זה, נכנס לסל, אולקינס עם שלוש העבירות שלו, לוקח צעד אחורה, ולמקול יש סל חופשי. אחת משש למקול, למדנו כבר עליו שהוא תמיד יעדיף חדירה על זריקה ממרחק. לא כל כך משתלם לו היום. הוא בצדק. אבל שש הפרש לקבוצה שלו. הנה קינג, בן משה. בדרך כלל מרים את השלשה מהר, הפעם מעדיף שתיים, אין לו אפילו אחת. באנו הנה לריבאונד. מקול יחד איתו. תראה את מקול. אז אנחנו יודעים שהוא לא יזרק ממרחק, ואנחנו יודעים שיש לו צעד ראשון מהמהירים שיש. מטורף.
מי השחקן המצטיין של המשחק? היכנסו לאתר ערוץ הספורט ותוכלו לזכות בפרס. מיטב טרייד, פלטפורמת המסחר בבורסה המועדפת ביותר. מיטב. מוכנים? היקון אלדן. רכבים החל מ-25,000 שקלים עם 3 שנות אחריות. אלדן. מצטרפים לנבחרת המנצחת של העסקים בפארק עתידים תל אביב. פארק עסקים מנצח. פטישון? לך על הנטר. הנטר, אל תהיה ילד. סך הכל נקודה רביעית למכל היום. עוד אחד שהגיע, מה שנקרא, לא מזמן למחוזותינו, כבר בין 30.96 מטר, טנסי סטייט, ג'ילי, קצת ברוקלין נטס, קצת מאוד אפילו, אורליאן בצרפת, אוסטרליה, ניו זילנד, אוסטרליה, צרפת, פתח את העונה באוסטרליה. קיצור, היית רוצה את הכרטיס נוסע המתמיד שלו, זה מה ש... את המיילג'. כן. ברור. בן משה. איזו זריקה נוראית לבן משה, אבל יש ריבאונד. ואולקינס, זה שאחראי על עוד שתיים. נסיונה עשתה במחצית הזאת יותר נקודות זבל מנקודות בהתקפה. 8 נקודות, 6 ריבאונדים. ון ויין מיושר לסל, אין אאוט. ריבאונד של קינג. 2 דקות לסיום הרבע השלישי, נשארנו עם סקור נמוך. במעבר, השלשה הזאת נכנסת לוויידד. חותך את ההפרש בחצי. ויש לנו פסק זמן חולון. היכנסו למתחם ישראל חזקה, גאווה ישראלית, באתר ערוץ הספורט, ענו על החידה ותוכלו לזכות בפרס. קיה ספורטאז' דגמי 2024, עכשיו באולמות התצוגה. חדש בישראל, 361, מותג נעלי הספורט הבינלאומי שכבש את העולם, להשיג בגלי. הפועל, מכבי, פמפי, הדלקן שחוסך לכולם זמן וכסף. פם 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 פמפי. גיים, סט, מאץ'. טמבור מצדיע לכל הלוחמות פורצות הדרך. טמבור, הצבע של ישראל. דיברתי בתחילת המשחק על זה שהאחוזים של ניב בסגף מ-3 ירדו העונה, מפני שאין לו, הוא בעצם משחק כרכז ולא על יד שחקן כמו ג'ו רגלנד, ועדיין מסגב, אתה נותן לו את המטר הזה, הולך מתחת בחסימה, נותן לו להיות מיושר וללא בעיה טווח. 4 מ-4 למסגב מ-3, 5 מ-16 לכל שאר חולון. איזו רשימת פצועים וחוסרים מפוארת להפועל חולון. לא מדבר על אמין אנוע שעזב אותה לפנרבחצ'ה ופותח שם בחמישייה אצל שרס. זה סמית, וזה ארצי, וזה סי-ג'י אריס, ושון דאוסון. הקבוצה הזאת הייתה נראית אחרת לגמרי עם הרביעה הזאת. אתה חושב בהקשרים של הליגה, קודם כל היא מ4 זרים היום, זאת אומרת, תקח אחד מאלה, שים אותו זר חמישי, ושים שני ישראלים כמו דאוסון וארצי. וואו. איזו חסימה של ג'רום מיינסי לשתיים שהיו נראות הכי בטוחות שיש. קופורד לא שם לב. קרביץ, גם הוא תואם טעמה של חסימה, קינג, סיידסטפ עם יד בפנים, אין אין אאוט, עבירת ון ויין, עוברים השופטים. הפועל חולון ביום ראשון תשחק בחוץ נגד הפועל עפולה, ביום רביעי בליגת האלופות מול פרומטיאס ביוון. הקבוצה שלה היא הפסידה בסיבוב הראשון ב-9 הפרש. פרומטיאס, זה משחק הישרדות מבחינת חולון. בדיוק. מי השחקן המצטיין של המשחק? היכנסו לאתר ערוץ הספורט ותוכלו לזכות בפרס. עכשיו בטימברלן, 1+1 מתנה. טימברלן, ready for the board. Update completed. Introducing NEO, a new version of luxury. Available now. הלוואה מישראכרט, עם חודשיים ללא ריבית. לא פריים, לא פריים פלוס אפס, פשוט 0% ריבית. אלפסין קפאין בוסטר, מספק אנרגיה חיונית לשיער, להמרצת סיב השערה ולמראה שיער חזק. רק פוזיישן אחד מבדיל בין הקבוצות, רק 2 נקודות. במשחק שהיה עם סקור צמוד ונשאר כזה, גם 1.5 דקות לסיום רבע מספר 3. הרבי חזר לעניינים. חזר לפרקט, לעניינים אנחנו עוד לא יודעים אם הוא חזר. כדור אצלו עכשיו, מול וייטד.
זה עבד לו פעם פעמיים במשחק הזה, עכשיו זה בורח לו דרך הראש של קרביץ לדיאנסי, ושוב הזדמנות לנס ציונה להוביל. גורם יותר נזק מתועלת הרבי עד עכשיו. וייטד. בן משה. סוף שעון. שלוש לזרוק. וייטד מרים. גזים. קרופורד מול ארבעה, זה אומר שיש יתרון של הצהובים עכשיו. זה שלושה מול שניים. הרבי מכוון, שטוח. לא, לא. שמע, יכול להיות שצריך להגיע למסקנה שזה יום כזה. כן, שזה מין יום כזה. כן. ואולי דקות אחרונות לנסות אותו עוד פעם. בינתיים הוא רואה רק את עצמו. מחרי. הוא בצד השני, נס ציונה, עד שהיא נכנסת להתקפה. הנה, תראה, אנחנו כבר בשמונה שניות, ההתקפה לא התחילה. קרביץ, שוויון. שוויון 52. על סיפו של סיום הרבע. זה יקרה בעוד 10 שניות, האם חולון חוזרת להוביל, או האם אנחנו מתחילים רבע אחרון מ-0-0. מסגב, 4 לזרוק, 3, מסגב, ירים את השלשה, ניב מסגב, אין עבירה, אין שום דבר, יש לנו שוויון אחרי 3 רבעים. היו לציונה רק ברבע הזה, 3 מהם של רלי הולקינס, הנה 2 שמובילים לסל, ולכן למרות המשחק הלא ממש מאורגן שלה, היתרון האנרגטי הזה מביא אותה לשוויון בסוף הרבע. רבע אחרון בדרכו כבר יצא, תכף נהיה נועה להתכון, אנחנו איתך, פופינגר. אז מי שמדבר על משחק מהיר, על הנעת כדור, להתכנס להתקפה בצורה טובה ולא להכריח זריקות, אומר המיצ'ר, הבעיה שלנו היא לא בהתקפה, אנחנו נגיע, נעשה את הנקודות, אנחנו צריכים להתחיל לשמור, זה מתחיל בהגנת האחד על אחד. תודה נועה, בינתיים בנוין, עם הכנסת הכדור להרבי. שינסה להביא נקודות מן הגורן ומן הקו, מזריקה חופשית, כן, או משתיים כאלה. לא, לא. מין יום כזה, אמרנו. קינג עם שאלה חוקתית. מתי אני יכול לגוע בכדור כשהוא על הטבעת? לא ככה, בוא נגיד. כן, הרבי דואג שלא... לא יהיה כדור על הטבעת. בסרים כאלה ומחזיר את היתרון לחולון. קרביץ הולקינס, יחד עם קינג. בן משה וסגב, זה אומר שווייטד נח קצת. ושוב ההתקפות הנס-ציוניות מגיעות לסוף שעון. ואז קרביץ הולך לצד ימין, שזה לא הצד הטוב שלו דווקא. פסק זמן חסין, הוא רוצה לתכנן 3 שניות ו-6 עשיריות. מרגיש שכל פוזיישן פה... רק רגע, יש פה צ'אלנג' של שרפי, על מה? צ'אלנג' על מה? של מי הכדור אולי? אז מה שעשה זמן חסין... צ'אלנג' עליו! לא הבנתי, בזה עכשיו שר חסך נחסים טיימה. זהו, שחסים מיד ניהר, ביקש לבטל את פסק הזמן שלו. את האוטה האחרון. בוא נראה, אם הוא מרוויח את הכדור היה שווה את זה, אם הוא מפסיד אותו הוא הפסיד פעמיים. גיל! גיל! צריכים את האוטה האחרון. מה ראית? בוא נראה. היד של קרופו רגע, בוא נראה את זה רגע. זה מהיד של קרופו. רגע, תסמן כדור. ולכן שרף מפסיד פה פעמיים. גם הפסיד צ'אלנג'. גם הפסיד צ'אלנג' וגם חסך לחסין טיימאוט במשחק כל כך צמוד. הטיימאוט הזה יכול להיות קריטי בשניות האחרונות. וגם הצ'אלנג' יכול להיות קריטי בשניות האחרונות. אבל... ראינו פה חד משמעית לאן הכדור צריך ללכת. נס ציונה רוצה להחזיר לעצמה את היתרון, יש לה 3 שניות ו-6 עשיריות לצורך העניין הזה. הכדור תצאו בנושא, חייב לשחרר זריקה ממש עכשיו. קרביץ עושה זאת מאוחר מדי, לא מבין. היה פה פסק זמן, על מה דיברו? לא, גם לא היה היגיון בכל מקרה. קרביץ הוא לא קלה 3 טוב, ובתנועה הזאת מבפנים החוצה זה מוריד לו את זה עוד יותר. בן משה היה לו חצי סיכוי, היה צריך לזרוק עליו. כן, אבל גם קיבלת כדור, אתה יודע שיש 3.6 תעיף עם הרגל טבעת. יותר טוב ממה שעשית.
זה בטוח. בכל. נשגב. הדור נוגע ביד כחולה של קרב. חילוף אצל חסן, אומר, זמן עכשיו לתת את כל מה שיש לי וכל מה שיש לו. זה בין היתר גם את איזיה ווייטהד במקומו של קרביץ. גם בקרביץ יש שלוש עבירות. דקה בתוך הרבע האחרון. בן וויין, נשגב. הרבי יורד למטה לאותיות. נשגב עכשיו נותן לו כדור נהדר, והרבי. זה הכל בעמידה. בלי תנועה, בלי חסימה ראשונה, בלי הנעת כדור שטיפה תגרום להגנה לזוז. משחק חלש, קווין הרבי צריך להודות. ווייטד לשלוש! תראית מכל. אולי עכשיו נראה נקודות קלות של הרבי. כמה פעמים נגיד שזה יום כזה? וואו, איזה משחק, נשמע. פה קומדיה של ארבעה פוזשנים. בכל, אמרנו צעד ראשון שאין להרבה אנשים, אין. איזה בלגן. נס ציונה יכלה להוביל כבר פעמיים, רק בחצי דקה האחרונה. חולון יכלה לברוח פה ל-6-7 הפרש, גם זה לא קורה. הנה נשגב. פנואן חוסם. בכל, תמיד יעדיף חדירה על זריקה. פנואן! כן, וגם על הריבאונד התקפה הזה, תן קרדיט למקול. ברגע שהוא לקח והגנה הייתה צריכה להתכווץ או לנסות לעצור אותו, בנו נהיה חופשי לריבאונד. ווייטד. בן משה, זריקה מהירה, מדויקת. צוף, בן משה שם אותנו על 5-5-5-5. 7:30 לסיום. קרופורד לא זורק והולך חזרה למשגב. קרופורד מרים את הזריקה. קרופורד! עוד אחד שאוהב את השחרור המהיר ויש לו כל כך הרבה ביטחון בזריקה. קרופורד עם 11 נקודות, שלושה שנייה. ווייטד. אולטינס. נימה לסגב, מפה סגב משאיר קטנה, אף אחד לא סוגר שם את בן משה. ואין שום סיבה לסגור עם שני שחקנים את סגב כשהוא תקוע מתחת לטבעת. 15 לצוף בן משה, שלוש שלשות. כבר יש לו. קרופורד רוצה שלוש שלשות. קרופורד! הוא מחמם את הידית עכשיו, שתיים כאלה, בק טו בק. 4 הפרש, חולוניה. חסין חוקך עם עצמו, טיימאוט, לא טיימאוט, ניקח, לא ניקח, וטיימאוט רוצה לראות נקודות מהקבוצה שלו עם ווייטד, עכשיו עם הקרוס אובר, ווייטד מגיע לטבעת! עבירה שעורק שמואלי, שתי זריקות. מוציא פאול, אבל כשווייטד מנהל את ההתקפות של נס ציונה, זה ראש בקיר. מי השחקן המצטיין של המשחק? היכנסו לאתר ערוץ הספורט, ותוכלו לזכות בפרס. פיינל סייל בלי קופר, 70% הנחה על קולקציית החורף. לי קופר. בפעם הבאה כששואלים אתכם למה הבינלאומי, תגידו, הם מנהלים את הכסף שלי טוב יותר. חפשו, הבנק הבינלאומי. טמבו, הצבע של ישראל. פטישון? לך על הנטר. הנטר, אל תהיה ילד. בוא נדבר על הארבי. עד עכשיו, בארבעה מתוך חמישה משחקים לפחות, עד המשחק בדרייב-אין, היה חם-חם, לוהט. היה פצצה, ואז בא המשחק בדרייב-אין, ואחר כך בא המשחק נגד האק, שהוא עשה הרבה דברים טובים, אבל לא קלה. והיום זה כבר חושך על פני תאום עם 2-12 מהשדה ו-0-5 מ-3. אז יש משחקים כאלה, והארבי הוא לא טוב. כמו שראינו בארבעה המשחקים הראשונים, הוא גם לא גרוע כמו שהוא היום. זה רק נפל על חולון ונופל על שר, שעכשיו צריך להחליט כמה הוא סומך עליו ל6.5 הדקות האחרונות. כן, זה פחות לסמוך על היכולת, יותר על קבלת ההחלטות שלו, כי היום הוא לוקח זריקות מאוד קשות, עם ידיים בפנים, ובלי קשר לשעון של ה-24 ושל ההגנה שמולו.
ואתה יודע, מכיוון שלשרף יש רוטציה מאוד מצומצמת, גם בדקות שהרבי על המגרש, אתה יכול להשתמש בו בתור דיקו, כי ההגנה תלך איתו, הוא גם מושך גבוה אחד החוצה, בדרך כלל את איתי סגב מפנה את הצבע, בעיקר לפנות ללב שלו, שלא יהרוס את המשחק, בינתיים הוא פונה לישבן שלו ומושיב אותו על הספסל. נועה פובלינגר במינוס 4 הפרש, מה רוצה אלעד חסין מהקבוצה שלו? אז הוא מתחיל ואומר, גיל, אנחנו מקבלים שלושה אחר שלושה. הוא אומר גם חסין, אנחנו לא קילרים. ממש צורח על השחקנים שלו, וצורח בעיקר על איתי סגב. צורח, למה עזבת את דרוק רופורד? זה הזמן להדק את ההגנה, הכל זה הגנת האחד על אחד. תודה נועה, איזה הווייטד הוא אחד מקלי הנשין היותר טובים שיש לנו בליגה, סביב ה-88%. אומר לי, אתה לא תנחס אותי, אני לוקח ריבאונד. כן, אני נחס את עצמי עם ההחלטות שאני מקבל. נוחי. לקרופורד. זהו מקול, עובר את קו החצי. עד כדי ניב מסגב. או שלא. שש דקות הסיום, ון ויין. נואל. בן משה שם עליו שתי ידיים. בן משה, עבירה. מספר 4. למעשה הראשון בשתי הקבוצות עם 4 עבירות, בן משה, וגם על הסעיף הזה הוא יורד עכשיו לספסל, כי את הסחורה התקפית הוא מספק. כן, אבל זה אומר שקרביץ נכנס, מה שאומר שרמת הכלי המשלוש של נס ציונה ירדה, אבל אולי נראה את קרביץ מנהל את המשחק. מסגב. רוצה שלשה חמישית, מבטר עליה מכל. בקרביץ, פעם פעמיים, ושם שתיים! בזווית מינוס. קרביץ עכשיו, ינסי רוצה בתוך הצבע, אבל חנוכי משתדל להיות לפניו. זהו סגב, ווייטד. ינסי לא מסתכל על הטבעת, שוב סוף שעון, הולקינס מריב של השעה, הולקינס! נסיונה היא מתחילה לתפקד רק שהיא במינוס של לפחות 5 נקודות. 7-18 מחוץ לקשת, אחוזים טובים גם לנס ציונה. צד השני, 11-24, אולי 12-25! וחמש מחמש לשלוש! לניב משגב! איזה משחק ענק! 5-6! 5 זה ההפרש, הכדור יוצא להולקינס. רודפים אחריו שלושה צהובים. הוא תקוע, הוא תקוע, והוא מאבד, הוא מוסר לקרופורד. ועכשיו יתרון מספרי לקרופורדים, מכל! מניח את הלאה, פסק זמן של אלעד חסין, חולון, עכשיו משתחררת. דיברנו על הצורך של חולון לפתוח פער לקראת דקות הסיום, זה בדיוק מה שהיא עושה. 68-61, 4-4-4, לסיום רבע מספר 4. פסק זמן. בצדק. Okay guys. Hey, are you going to like shooting now? Huh? 44. No, yeah, was it skin? Was it skin? Was it goals? Was it goals? Was it goals? Was it goals? Can we say Vitkan shoots from the dribble? That's what I'm saying. Ah, no. Now he shoots. Okay. Okay. Let's be tighter. Okay, let's get to the line, okay? We run the gun. Okay, we run the gun. Isaiah, you are here. Start with the ball. Wally is here. Itai, screen and dive. Jerome, here. Maybe we have the high low. If not, second side. If they switch, Silio main, post up. Itai, go to the baseline. Space the floor. If we don't have anything, back to Isaiah. High pick and roll, Jerome on the baseline. Okay, let's go. Come on. Come on, come on, let's go. Okay, come on. יש לנו עוד משחק היום בליגת ווינרס על הפועל אילת, מארחת את הפועל תל אביב, זה קורה ב-5 פלוס. המשחק התחיל לפני 2-3 דקות. מי שאולי פספס את תקציר הפרקים, 4-2 אילת, בפתיחת האירוע הזה. כל הקריירה שלו, סבא שלו יהודי. אנחנו חוזרים לאולם בחולון. הוא לא התכוון לעשות לשחק כדורסל. אילת חסין חוזר מפסק הזמן. עם אולקינס, עם מיינסי, יחד עם סגב, קרביץ ווייטהד. ועדיין ממשיך לשים את הכדור בידיים של איזאיה ווייטהד, למרות ההחלטות הלא טובות שהוא קיבל. בואו נראה איך זה יעבוד. ווייטהד, אולקינס, סליחה,
שגב. קרביץ עושה שלושה. קרביץ! וואו. קרביץ שלקח לא מעט זריקות היום ממרחק ולא קלה. וזו סופר חשובה. על 25%. סופר חשובה. וכל! כמו סנטר טבעי. הכל זה תנועה, זה צעד ראשון, זה יתרון אתלטי. וזה לא משנה אם זה רחוק מהסל או מתחת לסל. סגב! לא משתלט על הכדור הקשה הזה, נגיעה אחרונה של סגב, ופה אומר שמואלי לרייניש, לבייניש, אני ראיתי משהו אחר. אבל שוב, זה הווייטד הוא הפליימקר של נס ציונה, והמסירה הזאת היא מסירה בלי טאץ' לסגב. אני לא יודע למה כשעל המגרש אולקינס וקרביץ' שלדעתי עושים את זה יותר טוב ממנו, ווייטד ממשיך להיות זה שמקבל החלטות. אולקינס יוצא מהפינה דרך ווייטד. קרביץ' ממשך הרמיר פיק אנד רול עם יאנסי. איפה תלך? שתי זריקות מרוויח מיאנסי. מסגב צריך להיזהר. גם שף. מי השחקן המצטיין של המשחק? היכנסו לאתר ערוץ הספורט ותוכלו לזכות בפרס. מיטב טרייד, פלטפורמת המסחר בבורסה המועדפת ביותר. מיטב. דלתי פנדור, דלת הפנים המועדפת ביותר בישראל. ביטוח רכב, זה הכי בקטנה. פשוט תשבו בוובי, בשתי דקות תקבלו עד 10 הצעות לביטוח הרכב. וובי. ג'רום יאנסי, 66% עונתי, רק אחת משתיים בשני הביקורים האחרונים שלו על הקו. חמש הפרש. חולון, רוצה להגדיל אותו עכשיו. עם שחר אמיר, עם ניב מסגב. עם חנוכי לשלוש, חזק, אמיר מנטר, אבל עודף את הכדור לקינג. דרך סופר משה ייכנס אצל אלעד חסים. שלוש דקות ברבע לסיום, זהו אייזיה ווייטהד. אולקינס. ווייטהד בפינה מחכה לכדור, אבל אולקינס בינתיים לבד. עכשיו ווייטהד. מסתבך, מתברבר. איכשהו מוציא את זה לקרבי, צריך לזרוק, בזמן זורק, אבל נחסה, והלך ה-24. הלך ה-24. קרבי, גם הוא צריך להיזהר עכשיו. קודם כל צריך לתת קרדיט לשמירה של הגרדים הישראלים של חולון, גם שחר אמיר וגם ליבסגב, אבל אחרי שאמרנו את זה, גם קבלת ההחלטות בניהול המשחק אצל נס ציונה, לא טוב, כל המגרע, כל המשחק. וקרבי מתוסכל, הוא אומר, לקחו לי פה את היד, לא נחסמתי נקי. לפחות תחזירו. בדיוק. עיבודי כדור. כל חולון איבדה רק שישה כאלה. נס ציונה כמעט כפול, 11. מסגב. עם החדירה, עם המסירה. חנוכי רוצה שלושה. יודע למה. יודע למה יותם חנוכי. שמונה זה ההפרש. ואחד המשחקים היותר טובים של יותם חנוכי, זה מה שאנחנו מדברים היום. עם עוד שלושה, 13 נקודות. הוא אחד מתוך חמישה שחקנים בספרות כפולות. והפועל חולון. מכבי חיפה, כובשת את אירופה! המטרה הקצרה שלנו, להחזיר את הנקודות אלינו, לקופה. מול מכבי נתניה, מחר 6:30, שידור ישיר בערוץ הספורט של ישראל.
השחקנים הישראלים מובילים את חולון היום, ופה אתה רואה קבלת החלטות. ניב משגב נכנס, הוא יודע שיש לו את האופציה של חנוכי, שעושה פיק אנד פייד בחתימה, בחסימה, יוצא החוצה, וחנוכי בדרך כלל לא, בדרך כלל אתה מעדיף אותו מתחת לסל, אבל יש לו את האיום הזה מרחוק, והוא גורם לו לנס ציונה לשלם עם השלשה השנייה שלו במשחק הזה. פועל חולון בפלוס 8. חנוכי עם 13. שתי דקות 40 לסיום המשחק הזה. זה הזמן של נס ציונה להתקבק, אחרת הפסד שביעי. בדיוק. משה, חזק מדי, ינסי, חלש מדי, הריבאונד, ניב משגב. עוד פעם, אתה רואה את נס ציונה, התקפה של מסירה אחת, בן משה יוצא מסביב לחסימה, לא, הוא קלע שלשות טוב, אבל זו לא זריקה באחוזים גבוהים. ניב משגב הולך אל הקו כי אין עבירות לתת. ניב משגב משלים 30 דקות משחק. הזכרתי קודם שהוא שיחק 41 דקות נגד אייק. זה לא רק דקות המשחק, והוא שיחק הכי הרבה בחולון היום יחד עם קרופורד, זה גם זה שעול המשחק עליו כשהוא משחק, וגם העול בהגנה, והוא עומד בזה נהדר. הוא מחפה על יכולת לא טובה של הרווי, שפרט למשחקו האחרון במדי רג'ו אמיליה בסוף ינואר, שהוא לא קלה נקודות בכלל, לא ירד העונה משבע נקודות באף משחק, ורק בשלושה מתוך 24 משחקים בכל המסגרות הוא לא הגיע לספרות כפולות, והיום הוא על 5 בלבד. זה רק הוא מסביר, נותן לי את הנתון הזה, כן? זה... לא, לא, איש לא חשב... אם מישהו היה ספק, איש לא חשב אחרת. זה היה בלתי סביר לחשוב שזה אחרת. אבל ניתן קרדיט לשרף. אנחנו דיברנו לאורך כל הרבע השלישי שהוא צריך להחליט מה עושים במרבי. הוא הושיב אותו, וחולון עלתה ליתרון בלעדיו. ויתרון של 9, 2 דקות ו-10 שניות לסוף. קיקבול, 14 חדש. חולון יודעת שהצירה אחת או שתיים, והיא תוכל לחגוג פה בעוד שתי דקות בקצת של כדורסל. ויש לה גם שתי עבירות לתת. וייטד בתוך היער, לא מצליח לעשות את הלאפ ולהשלים אותו כמו שצריך. שמירה. עושה רושם שגם הוא קצת עייף. מצוינת של חנוכי. 35 דקות על הפרקט, איזיה וייטד. מכל, מכל, ככה מסיימים לאפ. אם אתה מכל, אם אתה יודע לעשות את זה, אז ככה תסיים. הבן אדם עלה, ירד, החליף ידיים. שתה שתי סיגריות ואכל שני קפה. קיבל שני במפים. זה מכל, וזו חולון, וזה 11 הפרש, דקה 46 לסיום. So remember when we were driving in your car, speed so fast it felt like I was drunk. City lights day out before, your arm felt nice wrapped around my shoulder, and I had a feeling I could be someone, be someone, be someone. פורמולה 1, 2 ו-3, שידורים ישירים בערוץ הספורט של ישראל. שני ישראלים סימנו לכם בפתיחת המשחק, שניהם שיחקו אותו מספר דקות, אבל ניב משגב לא קלה 7.3 נקודות, הוא קלה 16 נקודות, לא פחות, לקח 6 ריבאונדים, מסר 6 אסיסטים, לא איבד אף כדור. משחק של MVP. בצד השני קרביץ השקיע הרבה מאוד מאמצים בהגנה, אבל בהתקפה אי אפשר להשוות בין התפקיד של שניהם, מפני שחסין הפקיד את ניהול המשחק בידיים של אחרים. זה לא עבד טוב, לעומת זאת משגב עשה כל מה שחולון הייתה צריכה. כן, והוא דווקא לא נמצא על הפרקט עכשיו מבחינת שרפי. גודל בהגנה, זה מה ששרפ רוצה עכשיו, הוא יודע שכמו שאמרת קודם, סטופו שניים והמשחק גמור. כן, קינג יודע שצריך לעשות נקודות מהר, ועושה! עושה את המקסימום, סלם שתיים הולך לקו. זה מה שגורם למאמנים אולקוס בגיל צעיר, זה אגרסיביות בחצי תחת, כמו שעושה עכשיו קרופו. אתה יודע, הולך עליו, לא בשביל פאול, לא בשביל חסימה, ומקבל את שניהם.
חצי תחת במילון זה בחטא או בטף? איפה אני מוצא את זה בהגדרות? איפה נכנס חף חצי תחת? איפה אתה מוצא פקה? שני יהודים יש, אבל כך. יום לא גדול לקינג, ובכל זאת מחזיר את ההפרש לשמונה. מיסגב נכנס לפרקט, מועד שם, וזו עבירה על מכל, למה עושה עבירה כל כך מהירה? מסרו אותו את מיסגב. כן, הסתבך שם, לא בטוח שהייתה עבירה באמת, אבל אין ספק לגבי השליחה של מכל לקו העונשין. בואו נראה את זה, שימו לב, מיסגב תכף ייכנס לפריים מצד ימין, הנה... אני לא ראיתי פה עבירה. איבד שיווי משקל. הנה החבר'ה על אזרחי, יותר מדי זמן מבחינת שרף, השניים הללו לא לובשים חולצות ובגדי משחק. בתקווה שאלה יחזרו מהר, אנחנו כל הזמן מתעדכנים לגבי המצב שלהם, זה משתנה, זה פלואידי, כולל המצב של דאוסון. 10 הפרש. נס ציונה חייבת לעשות הרבה דברים מהר ובמדויק, ולא עבירה תוקף כמו זאת. לא עבירה תוקף כזאת. יש לנס ציונה בעיה בסיסית עם עמדה מספר אחת. בסיסית. הולקינס לא ממלא אותה, ווייטד לא ממלא אותה, קרביץ לא נקרא למלא אותה בדקות רבות, וגם לא יש כמובן מגבלות. וזה מה שאנחנו רואים פה. ניב משגב ומגיבורי הניצחון המתהווה, אם לא הגיבור. יוריד עוד כמה שניות מהשעון דרך קרופורד. אז הנה קרופורד. והנה מכל. לא יזרוק מרחוק, תמיד ילך לסל. פעם עבירה אין. וקרביץ, הוא כף כן סוחט עבירה שיש לתת. שרפי בסדר עם העניין הזה, מוחק כף. לגמרי, זה גם דבר שצריך לדעת לתת. התייעצות שם, מי עשה את העבירה? שחר עמיר. שחר עמיר. חולון ארבע עבירות קבוצתיות. כן, 12. כן, כן, שחר עמיר. אכן שחר עמיר. ווייטד יכניס. חייבת נקודות בהתקפה הזאת, נס ציונה. לא חשוב כמה, עדיף מהר. רצוי שש. אז ווייטד רוצה שלושה מקילומטר. יש לו אותה. מוריד את ההפרש לשבע. איזו מסירה, מגיעה לשחר אמיר. חנוכי לוקח את הזמן. קרופורד. משגב. יודעת נס ציונה שאין לה עבירות לתת. מצד שני, כל שנייה שיורדת מקרבת את חולון לניצחון. איזה כדור. בטח אם תהיינה כאן נקודה או שתיים מקו העונשין. משגב רואה את המשחק, תענוג. דרך הלחץ, ראה את חנוכי ממלא את הצבע. פועל חולון מתקרבת ליעד, וזה עוד ניצחון, וזה עוד קריצה לעבר החלק הכי גבוה של הטבלה. והיא אומרת לכולם, אנחנו מספיק עמוקים ומספיק מוכשרים. בשביל גם בהרכב טלאים שכזה לנצח קבוצה שהיא לא פריירית כמו נס ציונה ולכוון לעבר המטרה היא יותר ברורה ומיידית שלה, וזה ליגת האלופות של פיבה, אתה יודע, להפיל ממקומות 1 ו-2 לשלב רבע הגמר. לא, אתה מסתכל באמת כמה דרגות קושי היו לחולון במשחק הזה. ההרכב החסר כולל שני ישראלים מובילים, המשחק עם שלוש הערכות, מה שמחכה לה לפניה, הרבה מאוד שחקנים עם יותר מ-25 דקות, והיא עמדה בזה. דנדינג אוביישן מקבל יותם חנוכי על 14 נקודות. משחק... שבעה ריבאונדים. כן, משחק יציב לכל האורך. קרבי צריך למהר ולהעיף שלושה. לא כל כך ממהר ולא מעיף שלושה. והקהל של חולון עם השירים, כבר על הרגליים. יודע שהניצחון קרוב 34 שניות מלהיות רשמי. קינג.
עוד שחקן שהיה נעדר, נוכח נעדר במשחק של היום, למרות שקינג, אתה יודע, אתה קשה להאשים אותו, כי הוא ניזון מהמשחק הקבוצתי. המשחק הקבוצתי לא כך היה. ג'ורג' קינג עם 7 נקודות בלבד. אפשר מיד אחרי המשחק שלנו לזפזפ ל-5 פלוס, לראות את הפועל תל אביב שמובילה 20-15 כרגע, 2:15 לסיום הרבע הראשון, באולם בגין מול הפועל אילת. קינג מנזיל. שש הפרש, חנוכי על ון ויין, ככה היה שם חילופי הגנה קטנה, התקפה. לא, שרף גם משדר שהוא לא מרגיש שהמשחק גמור, הוא בצדק, אתה יודע, זה שש הפרש. בכל, צריך להיזהר. אין עבירה, לא מבין למה, עכשיו יש. בול חולון תסיים את המשחק הזה עם 5 שחקנים בספרות כפולות, אחד מהם זה תג'יר מקול, שמוביל למעשה את הרשימה הזאת עם 15, האמת של נסגד יש 16. אבל יכול להוביל. כן, עכשיו הוא משווה. 13 מ-27 מחוץ לקשת, גם זה תורם, 48%. וייטד מרים עוד משהו מטורף. צריך להיזהר מכל. להיזהר מכל. כבר לא יזרקו פה. כולם. אחרי 3 הערכות בעטו בו בניצחון אדם. מגיעים הביתה, לא בפזורים, עומד לשמה. הפועל, חולון, מנצחת. לקח לי הקרוב, זה משפט סיום.